Ich will sagen, ich danke dem Eiwischen, meine größte Rebe, dass er geweigt war, der Rebe Kretschen Rebe mit Ruben Mischari, Vechili, Vechili, ich bin jetzt ein bisschen gehen, zurück bleiben in Minzberg, ja, in Klurkeit ein bisschen, in vielen Schabes, weil ich trotzdem mitzugehen, aber ich sage es dir, dass er gedreht. Und Baruch Hashem, der Mann ist auch mal, mein Chava zuchen in der Woche, שירוש רבנוביץ' דזים פי פורסו ורבס מסך האנגרינג די יסוידס מרבושר ונוצקינט וסכזוג בינם פננת זה אמוס הפסיכולוג, האמוס הצדיק אתה מתחוכן, מנחוכן מנחוכן מטרס הנפש וסתה רוגד מי די יסוידס ואמינה עם די יסוידס ואמס וסייר די כן שתן אפילו די רבס אופן פלץ וסוגבי נמת הרבושר ואתה נסך רבס ונסך השחוסי כן תאנשפור ונסך רבס וזה באמס גדוי לתר רעידן פושט נסח רבונן, איך בין שום קנאים, דר ינה, איך בין שום רבא מו יצחק, אז אחו שרמן, שנרזיץ מדרבוש רפו מנית, אבל צריך אלס גטושת בסל. בין שום רב מנדל וויז'ן סרבוס, אז הפלקר נשאר בסקוית השחיל, איתה ביסל קלייניקאית נפי רבוש הר, צי רבא נטייטל גבר מוסה, אמס הגודל בטר וחיל, זיץ מדרבוש רפו מנית, אבל בין אלס גבר אנדש. זה תושת, זה יום זה קופ תושת. Ich will sagen, verschiedene Sachen, was will sagen, ich bin gut, ich bin der Rechste von allem an. So, aber man darf sagen, muss man nach der Sprache, bin und bei Isch und Jösser und bei Isch, so ganze Chushe bei Parche sind teuer, es kommt auch der Rechste Mensch Bilam. So Sachen, was man auch keine Sorge, es sind Massen an der Rechisch gut und der Teure, der ich hat mir gedacht, auch in einem Tisch an der Team, so Sachen, da geht auch niedrige Menschen, kommt es raus ins Kabel, und es ist mir schon mal. So, verschiedene Sachen. Keuden Kohl, אז הוא נוח מחמגון, שמגון, שנכביתי בעל אמס ערך יעיד נגדוי להתויר מזק ורב, נכביתי בממש ברח ותכנין את הממש הזה. ואפילו עסקנו מדב זוג. אז הוא נוח עסקנו מדב זוג, הנכן שם כבר לחומו יפושת. אבל בדור בסדו הביסל אמס, המכן זוג, המתגון השתים פרד עם פרביר זוג. נוח אנדר פלצר ושמי יוין, ושהשם ירחם באמס, באמס כדוי שאל נסעת אמר לו, בשחף צחרן, מנשן השם ישמיים וצלעי, נדרב של רחון עצמו. בין זוג נזך, אין נגד הזוג? את רבא? צעף כמין, אין תאין דרבס בלבוס, אז אוהב לדרבא. ואת מחל גן דרבא בלבוס. מימון השך, זה נמר מודרנו מנשן פינדגוי שיגס, פינדפראי גס, אנטי דמוקרטי, אנטי נשפוס זך בלבוס. אין לו מה כימון דחון צידתויר. וי זה פנטויר, אז עשות מיסף עם בלבוס. שדו דהיני פינת דמוירס, אלך הדבר שעיקר וסעות שכאן שם יסוד מחזר לנספורן. אם בדוסות שקשים תויקף, אבל אם שרפ של צאן זרוב, אז תקע איני פינה איך רזח, אם נווה עם המגלייב, דוסטו לי גם צאין דמוילה. אז יש כזך וספציינים פי ברבוס, אין יש ברבוס. דה גם צזך בדה צאן זרוב, זו פלט תכנות דהיני פי רבונס. רבונס זה פסק ברבוס. איכוי לפרגע נשאב. פאלט טראכט אימצ אז אלפי טויר כן הרב נמזה דה בניונה מן הכנס פקויפן דה רב מחל תזה תיצחון קורץ אויז נברת הפרינק פינגס ודאפ נשמר דה חסידס הכנם דה בניונה מס פקויפן צריך שתו קשים רוב דה בית בזה דוגם מיקס עבדה אני שזה עבדה אני שכם בלבוס שקשים די בועד למוזות הזה בלבוס הסך מגרד דה טויר סיירישן רבונס אין נשתה זל בסורת יירישן ואנדר זכן שנגרד לגב בובו ולגב אנדר זכן סיז העניין בוס על פיתויר איזמן ממליץ התום הדזין איזרוי בערוב, צי המלך, צי בקוין גודל וכילה וכילה על זה הדרך אין אפשר בערי באוכת היית צחון לפי דמצן זרוב ניש אבל יש ששנה איזה אפר הצווה אתנין על אסנור הדרוילם ואין הדרו אסנור המלצה פעם הולם אז אין ממנו פרנס על הציבר אין אם כאן נמלוכם בציבר תחילו ותורצה וזכה נמוך השרפת אז איך ביל בני בחויר תורצה מצחוק aber rein im luchen beself schon wurde sie gemacht im hatten gebeten so was hast mir weil nicht dass sie dann schon der frei jetzt können machen dann atratoy vegetin atratoy vegetin so gemacht also ist in jede sach was hat viele kabe juchen was wir lernen so aus nehmen oder ei bestrahlen und will bezahl adrollen bin ich nicht ms bei ei schon nein sich kann klar das sagen der tanne für kurz weil dort wie der ei bestrahlen macht darf attack kein dort darf attack in schrein kein aber ein monat drei bestrahlen gemacht der jetzt und aber bezahl zählen die sach די גרסטע מענטש אומ נישט קען עס דגער קען עס זיי ווי נישט קען צווערס נישט גוט נישט בסייף שו דובער דער אויל מאכט אין דאס חיסור האבן די גרסטע זאך מער פיס חיסור איז מער פון דאס חיסור אבער די קען זאן ווען ער רב בוסער דעם יאסט פון די קיל נוכט דעם מלכום מגן דער רב זע דאס האט מו פצער אנדער זיין דעם יאסט פון קילס
beäufen as gen eigengeld beäufner de meistes in gewon verschrieben auf am mutter in stacke gewen a private sache sa andere sach aber mit sie es berov am mikrim 99% wird verschrieben auf am mutter nicht mehr schon zum gemacht wegen mas khnasa wegen mas khnasa wegen erm tain aber mit sie es verschrieben auf am mutter in se za kehile is avad a sort team mit de menschen in amuta in be ikal peter ot stak et team mit de menschen und machen prires so rovel und will also sind jeder ruf in jeder rebe jeder eine weiß du sie dem es wat mal zu reden aber du sie dem es versteht jeder eine weil der rebe sagt nur was weg de kehile gesessen in danke wenn be koibe drosch bekhav wenn sie machen in wol de kehile dann machen wenn sie machen zweite bekhavn schon de mispuche is a duva pushet a keiner was gat getan ist מות מחל גבין הזוי וידה תויר זוקט, אז סזוקט היין הרברטן, אז הארן הכהן טרפן שדגעת הגאבה, זה גרון לקינדר רבס. משרבי נדגעת הגאבה, דורתי גרון דגאבה. נען דרברט, אפילו מסיברת קינדר, דם סזוק דגאבה ידזך. עוד סעד בדרך סחס חזושולים חזושולים. לעניוניני, עבד מתגימח, עבד דוס ערוץ מהשם, על כתחיל איזה קינד פריארד, אין סישווה אוסטילן כאין תלמידים ביוסטי מרסטי פסיק, עוד מגמח תקד ערוץ מהשם, הפלומניק, וזה הפלומניק ידי מיניין, איזוך את הזוי והקינד, אז הוא מטרף את הארנה קוינס קינדר, זה במידה מסיים סייס את הקינדר, אם זה ממשיכם פי מישה רבייני, ומטרף נראה שחזר לו במידה מסיים את אייס את זה את הממשיכם, אם זה אייס נזוי ודה קינדר, אז אם זה הייתם טועל. ידר עניין יזדו בקינדר, עם הפלומניקס, עם עוד שנגרד עניין יזדשתו באיידם, עם עבד הנשבא טכטר, זה ניש דרסורט ירישה ואנדר ירישס. מה אלה פמחל גבין? דברך מוישה. שפייטר דברך מוישה זה עבק איזור, תהיה די כאילו את מחל גבין, צימנם דרבם, צימנם דרבזל מלאב. בנאי ברק עוד יקן דזל בזך מחל זן רבזל מלאב, ירבם, או בלי זה גבין קושר, נשארש, נשמוסה, מתגבל דגי ספרלס וזן תוירה וחיליץ, זן עודקנם של ריפל יום, אם זאת תקי גביסת את דרבת ברך מוישין דגית הצעת נסתה כזוי גבין דם ההלך ודרחה ואובי דסמאית וחילי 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 שענגן ידי עומד על זה גמחת עובר זאת המתיין מזה שפעת עשה ארבע צריך לשעוס ומזוג דרשית אחר ארבע צריך לשעוס איזה שגן עברת מכן עברת זן חסידים מזוג נזח מכה של זן פרנדה בנם אבל למעשה אומגן פירן דקיל אופציאל מתם עשה ארבע תניש ציב על סדוש קוץ מערים נערים סינש משען הפרוס איזה שגן עברת מכם ואתר זן אין דחסידי שקשר מתארב מכם זן ואתר מתאם זה שאני מברינג דרעי את השידנס אבל אין למעשה אנחנו נקים את סירה בזל מלאי ועזור חזים פי ברך מוישה אוכפת למשפוחה אם מבאף צחר אין תרים תרים אפסיאל אין די איקר יסבר סוף מפלץ וסר באמס דמן לגמור הדרך וסר זוכפת למשפוחה ודרוי למות הקשר וגדים ולגץ חווה כפה לקהילה יספו שתמדב גם מתאם נוח הזך דפן ויסן דו הזך פסי שידרה אני וייסת זו זוכמן הדרב אצל חייקה, מי שסתם זה רב חמרש, איזה הגבל דגלמנט שאתה מויד גחיינגרד בגרויס ומנט של פינלס בוך הנוח. פעם רוב זכן לבוך, רדיק דרב קראת שם רב ואת איבר קראת דבלת נצא בום פרעייניקל. ירגן שען, אם ירגעת מויד גחיין פינלס בוך, אין האות החיין, דרייב שאתה מגיע עם החיין. אין דסידורם ופשיטים, דממל עולה השולם זה הממל, עוד גבייתם, אז יזוקמן, פינדם תתן ברך מוישה פר זווק, סיביל, יזיר עם חמר שלנו דרוב, נוחה בלקץ, דרוב, נקהילים בני ברק. נראה, תציג זאת. יזיד הרבה נקליג, עצוי לגזוק, תסניש גניק ודיזוק, סירה, יזדר בסזן שפייט, רכביל פין רבן, אם פין מוישה גר, בן זמבי תציג זאת. אם נוסף תוכה וסמזמחי וצימקה עם זאת. אם רב עומדוק, רזאי הרבה, באמס דפויס כדור, שר התואר, מוישה שטרנבוך. זה גם בית נפסה אתר, עוד שקשים מטר, ששפקה פייס חרות, ששתגרונש. מייל דף מביסן סבחן שכנבו ומפשיטים, משווי אף מפצה אל תמול, עד השטרסבורגות המפצה אל תנגעים בדחתור אף מנדלה, עוד תגפרי כבר מי שצרה, בסתק אמן איידן, או בבוס היתר יזדו צנזג הרוף. עוד תמיד את הפסזח, הגיטוש דנו מפין דעמותה, סבסנה הקהילה, וידען פשטה את זה גרויס המנשן, או די יצרו כן, או גרויס המנשן אוכל, תנסות שקשים פשט נשאר לזכן, ידעי פשטה כגולף מער לחייד, נרגע צייאת נשמע, יצריק צדריים. אבל למעשה, בסחביל זום, עבד, אריז, אביסן איינזך, הרבה ליקץ קינדר, עומד שפי הלוך קשים תויקף, בייזר בן צינדה ודוביץ' ונתם את חוכם, אבל לגבי פינדרו שקי לפינדריים, ונת גברין גריסק ואורו, צריך אוסגין וכלו, עשי גאי תשבי ירי שבת. מרוש פייטר, הרבה ליקץ גמורה אי, למפנה מגיעים שקיין דדס הקול, כיהודיה, בודסות נשגעת הגן החוש וריד, אבל למה זה דרבונס עד שגעת קשים תוקף הלכתי, אז עבד עשי עוד תשקשים רכס לגן צזר לקינדר. ד
דאף מפרינג דא אוינם, דא אוינם אז מחל, דא אוינם מילה בחמנה שזה דא הובן דא רושיב על פטר, אם בהשגה את קיינגדם, קיינגדם טויר, קיינגדם צדק, אם דא אייבשת דא שרק צריך לשמין גרוי סרב, אז תאום לגן קיינגדם צדק, איז גורן שאין תסם וזתין, מגעית ואייגן הנגיעס ואייגן הזכן, כמכן הלרן, אז חיסו וסחיס עצמא, דא אלה סחיסים אלפני שמגעית קיינגדם צדק. כשנסח מגרת, בגנצה בלמוי שגבות עבדי, מה דגרסת צדיקים בכל דור ודור כאלה נמתאיסים. אין דה רבי קראת שמירה בפליגון פיזן זיידן, אז יאי דרצה דק לפוח הסיים ללב מותרטוס, על הזה חביל לך שיצרן לי אין דה נויסה. כמו שגרה תפיני מפיליס דה הגנצה פער שאין תויר אפילו דה סנטרן כנו מטוס, איסו אקסטרי קורב מוס נברין את זה. נור אין קידיש החוידש וסעתם אפילו מזיד נעתם אפילו דוס. אין ממיילי דה פביסן דה אמס איזכה פנאמס. איז חפוש תזך, אוי מכן הנזג נערוש השיבה, אם בפרט צידו הפתוח הזדף נערוב, כמנה רב מוח הנזג. רדך רבי סטבי איז גורנס, גן צזך יתכנור דרבונס. דרבונס הכלולס פינדה גן צגילה. אוי די סמות אופגנים אין אימץ נדוסי נשמע עליה מוערת, איתס נשמע עליה מוערת לגבי גורנס. יחביל זוג נזך, וזה כבר אוי לא אלו שלממי לחזוק אימא שאוי אימא שיהיה. תקף מזייתן לחזל כסיידר בדרך כלל יריד הסדוירס מצעדי יחות, אבל מצד שני נדוק שלו עם המלך על תוימר היום הראשון עם היטויבים, כי לא עם החוכמו, עם השואו, עם השיהיה. גרסר המן שנדרב אתכם חסד מרוב, עם תלמיד האגוד ודאי לגרוב זכן לרוחה. פוס מות כסיידר גבוס אוכל זל במעשה, דרב המתנרוששי ומות כסיידר גאצט, אין חזוק על השנועו שתזכר ולפי דרביסט ומתאמתאין, איזה סך מגוון הדרב אתם פושי בעובדי נדרוס, אבל סייאת הדשמה דה אמס בקט על הסיבה, וכתיב הדגרסת הצדיקים, איזה צריך לשאוס גרבת. וגרת שלמיד ברך המון, אז תרגוין דה ארשת יום דה ייץ, אז דרב הליין זה רנקים מסנובן הקלעי ישיבי השניים, ונגזוק תכווין שזה נרשיבי, ואם כל זה אפיל בעלב נגוון דרב הסך גרס אפין אמרוף, או במטלשתן הנסים, תבלת נגז זה עצת נמרב, אין מוצא שאוס גפיות. מתש אוז גפיר דבקו שפן רד ועמד גביס דה אמס עשי נשדרב. אבל תקב על דרב את הרגש של דגסוידס, קיין ימין אסטפיילס, אז אפילו גדוי לסול כנום תאיסים, ניסה על עמדו שקוץ מערים בנערים, אז אפילו דרב עליין כנום מטוס, תוסי דגסוידס פסטמה, איפסיגת, איפנצאנס, איפרופ של זכילי. אין לדוי גם שפייטר דחופס, כסיידר גבין את חזכן, אם עמד גביס תדוסי דה אמס, אם דוסי נשדרב, אם לסיידר היוב בנו שמציא לרביק והרצוין, אז שנגמיין דה על הזכן, אם הווה שן, וזה מדע זכפיר. יש אינם גורן שרוב פירם, אבל למה סדף נתינו סדפתים. אני חושב, מה עשה? נסחו בסגרת, לסס ורבי עם בני ברק. סדה חוכפן די משפוחה, אגויס תלמד חוכם, אבל קישרן, אם ידי תחין הסנאי פשן די משפוחה, מתגנץ לשרף כעת, אם באמס השלוק צפה יידיש כעת כסיידון, היית התלמד חוכם ונחוכם, איז גיין באד גיס דעם סוך גיין דער רבן קירס יואל און סוך דעם מענטשן ערים נערים בחילי און גיביס זאך איז גערעכט טוב אַ דריין שרן אין דעם מינין זיי ריקים רן אין איך בין שרן דעם קיר זאך גאנצע מאס פון גולד זונג דעם מאס וויל חסש דאפיס נו חזך למאס אַ קדש בוכ מדאק דיק מצדיקים כחית סער דער אינין איז גיין דעם ברך מוישה, בן לייזי כניסה, טוב הפייר שמחל גן אמר לזך, עשתה כפי שניים, אז הגיעת שעה לסיים. אין את מחל גן סגיעת ורב זמן אולי באוכת אפס, וחילי וחילי. אם זה גן גן מתגזי גן הגן צניג, נדר בפקה לך תסי נשדרב, דה על הזך בצוב צריך צריק. יד זוג מבט, תסי נשדרב וחילי וחילי. דה אייב שתפיר דבל, דה על הזך נו, זך מזבוינן, ליסוי דה סוימינן, דף נשן כער שומחו, מזה תפיר דמציס ודבל תפיר צריך הכל בשליטה, ציס אי וישנה, ציס אטמו אי ברור, נהייתי בכלל ובפרט כמה זה מורי דגזכן, נשת אינדגרס תצעת כאן אסטורי, נשת זה שוויץ לזאת חזק זן הנמינה, ותביס לסבונס. דרייב של הרפן, סולאוסקי מדי אמס דקה, אין בקורה ובחמש מייזלי של קנה ורן, דרוב דרשי ואפציאלים בני ברק, אין סלטקה אלס גם שולים בשלווה, ואתר אינטר דמרבן קירס יואל,
אין השייכס מדמרב מבינן זוג, השייכס מטל הצדיקים, בדרך הטר והעיר, בלי שמשין איזיז כלשהי מדרכה וסיים ברבי סיים, אין דייב שרפן וזרחס נצר לאישי יש.